כ-35,000 מונשמים ונתמכי נשימה יש במדינת ישראל. האחריות לפינויים בחירום, כפי ששמעתם, היא של משרד הבריאות. כמה מחוללים הגיעו בינתיים? אנחנו הזמנו 1,000, הגיעו 500. מה שלמדנו מאירועי 7 באוקטובר הוא שפעמים רבות העורף האזרחי הוא שמתאפס על עצמו מהר הרבה יותר מרשויות המדינה. אז אנחנו נמצאים במלון ההחלמה של יד שרה בירושלים. יש בו גנרטור כמובן, חלילה בשעת נפילת חשמל, הגנרטור ייכנס לפעולה. אנחנו נוכל לקלוט לפה מאות אנשים עם חמצן. בעצם אנשים שזקוקים לחמצן, הם זקוקים לחמצן, הם לא זקוקים לבתי חולים. ולכן המשימה שלנו מול משרד הבריאות זה להקים מרכזי אנרגיה וחמצן.